שלום, שמי אופר וייסקלוס ואני הבעלים של תמונתי מערכות מידע. תמונתי קיים משנת 2007 ועובד בארץ ובעולם בפיתוח מערכות אינטרנט, הטמעה והדרכה. היום מדבר איתכם על מערכת ניהול התוכן סיילספורס ועל הפתרונות שאנו מציעים בסיילספורס. אז מה זה סיילספורס בעצם? סיילספורס זה מערכת ניהול קשרי לקוחות המובילה בתחומה בעולם, מספר אחד בחדשנות, מספר אחד בענן, בכל מה שקשור לניהול קשרי לקוחות ובעולם הזה. אז ניהול קשרי לקוחות הוא בעצם הקשר שלך עם הלקוח שלך, הלקוח שלך הוא במרכז, ומלבד העובדה שאתה רושם את כל המידע דרך המחשב בכל פעולה שמתבצעת ללקוח, נוצר מאגר מידע אדיר, ואתה יכול לנצל אותו לעסק שלך במגוון רחב של אפשרויות, במקום להסתמך על מה שנקרא מוח האדם, וכמובן לנצל גם את הטכנולוגיה וגם את העובדה שכבר לא להמציא את הגלגל, להשתמש בדברים שכבר יושמו והוקמו במערכות אחרות. ועוד מרכיב מאוד מאוד חשוב, שלא להתקין אצלך מחשב, הכל בעצם דרך הענן, גישה פשוטה דרך האינטרנט, והתשלום הוא לפי הגודל, בעצם רישיון לפי לקוח, וכל, זאת אומרת, לפי משתמש קצה, לפי מספר משתמשים, ולפי סוג הגרסה. זאת אומרת שגם עסק קטן יכול להשתמש, ובעצם לגדול עם העלויות. יש בסיילספורס מספר מה שנקרא עננים, ענן שיווק, ענן מחירות, ענן קהילה וענן שירות, שבעצם הסיילספורס נותן לך למכור חכם יותר, לשווק אחד על אחד, והפלטפורמה ניתנת מאוד לשינויים. עסק שגדל או מפתח דברים יכול בקלות מאוד לשנות דברים ולהוסיף דברים ולקשר למערכות אחרות. על הפלטפורמה יש דבר שנקרא APEC CHANGE, שבעצם אתם יכולים להוסיף רכיבים ולקשר את המערכת למייקרוסופט, לוורד, אאוטלוק, לחתום מסמכים דיגיטליים ועולם שלם. תוכלו לראות סרטונים נוספים וליצור איתנו קשר. רכיב מאוד מאוד חשוב זה בעצם Salesforce One, שהוא בעצם ניהול כל המידע דרך האפליקציה, דרך הטלפון הנייד שלך, גם מבחינת הניהול וגם מבחינת העובדים, שבעצם הכל מנוהל על פי הגדרות אישיות שלך על הטלפון הסלולרי. והדבר האחרון שסיילספורס הוציאו בחודשים האחרונים זה סיילספורס וייב, מה שנקרא ניתוח נתונים, ניתוח דאטה גרפי ולא גרפי של כל הנתונים של העסק שלך בצורה מדהימה שיכולה להוביל לתוצאות. אנחנו בעצם הפתרונות שתמונתי מציעים זה מהדרכות, פיתוח, הטמעה, ארגון וכל מה שקשור לסיילספורס וסיילספורס וואן בכל העננים. נגדיר לך מה אתה צריך, נקשר במידה וצריך למערכות שונות בכל העננים, ענן השיווק, המחירות, בניית קהילה או השירות, וניתן לך למכור יותר חכם באופן מובהק. לפגישת היכרות ולניסיון של 30 יום תוכלו ליצור איתנו קשר, 30 יום חינם של אחד המוצרים. זה היה אופר וייסגלס, הבעלים של תמונתי מערכות מידע. טלפון היד 054-561-9592, ומידע נוסף בערוץ היוטיוב ובאתר שלנו. תודה רבה ונשמח שתהיו בין לקוחותינו.